ביי, המהממת שלי. יאללה. רציתי לעשות פטרס. כל הכבוד על הפיפי שלך. הכל טוב, תתעצי. אני מרים אותך. תגידי, מה זה האליפות הזאת, אחותי? אין, היא מלכה של החיים, מה את אומרת? תודה. אל תצעקי לנו, תהיי בנחת, הכל טוב, אני איתך, נשמה, אני איתך. את פשוט אלופה, מה זה הדבר הזה? קיבלה. זה התקומה של עם ישראל. ככה תהיה התקומה של עם ישראל. ככה. באמת הם עוד מתוודו. מדהים, מדהים, מדהים. מאמי, כל הכבוד. מי צריך רזלקס, אח שלי? תראו מה זה. יש רזלקס בחזרה? טוב, נו, רגע, רגע.